אני... תודה רבה, טוב ילדים, אומרים לפה שאתם ממש לא להזיז את השולחן שלכם פה היום, לא לגעת, רגע. טוב ילדים חמודים, טוב, בואו, אומרים לי פה שאתם ממש סקרנים לראות איך כותבים, אז איפה תחזירו לי את הגרפים? אז נרגש שלב קדימה, לא לגעת בקיר, זה ישפך מלוכלך מאוד. אנחנו נעבור, קחי את שניהם, אני אכתוב על זה. טוב ילדים, אמרו לי שאתם מאוד סקרנים לראות איך כותבים עם נוצה. אולי, טוב, אני קודם אתחיל שיהיה שקט, אחר כך אני... אוקיי. טוב, אנחנו חשבנו על דבר כזה, שכל 5 ילדים יבואו, יבחרו עוד אחת, ונראה לכם איך עושים את זה. לא, אני אגיד, חמישה. בעיה, חמישה. לא, רגע, אני אגיד, טוב. אגב, יודה כאן, אייל, אילי, ומיכל, יאללה. אחת טוב, מי בוחר? מי בוחר? תבחר עוד, איזה עוד אתה בוחר? א', יופי, הוא בוחר עוד קשה, לא קשה בגלל סופר, אבל היא נחשבת לעוד מורכבת. עכשיו תסתכלו, נראה לי אם אתם מחמישה עשרה, אבל ככה לא יראו כולם, לא יראו כולם. תסתכלו, מחזיקים את הנוצה והדינות, כן? מחזיקים את הנוצה והדינות, ואני עושה... אתה תצטרך לבוא שוב לבית הספר, נראה לי. אנחנו עשינו שנה שלו בכיתות והיה הרבה יותר קל, וגם היה יותר זמן. רצינו שהם יחושו את זה, נעשה את זה גם בבית הספר. אולי נבוא שוב. אנחנו עושים קו התחלה לאות. לא רואים! עוד מעט תבואו קצת, ואז אנחנו מושכים פה. לא, בואו אני מציעה ככה, בואו כולם...